שלום וברכה, היום נלמד הלכה בדיני ממונות. אמרתי בעבר לגבי קורה שאדם מחכה בתחנה לאוטובוס, מגיע אוטובוס, הנהג מעלה את הנוסעים, אומר רבותיי, ייכנסו בפנים, אין, המכשיר של הרב קו מקולקל. אז האדם הזה עלה ולא שילם, אמר לו, הנהג אל תשלם. ואנשים שואלים אם חייבים לשלם בנסיעה הבאה פעמיים או לא. והלכתי לבדוק את החוק במשרד התחבורה, וכמה שבדקנו כמה פעמים, אין חוק שפותר, יש חוק שמחייב אותך לקחת אותך ללא תשלום, אבל עליך חובה מצד ההפסד שעשית הפעם באה לשלם. כך פרסמתי. לפני תקופה, פנה אחד המאזינים לאגד, ואמר להם, רוצה אם הוא פטור או חייב. והסביר להם את החילוק שאני אמרתי. אגד אמרו לו, שאתה פטור לגמרי, לא צריך לשלם פעם הבאה. הרי אני מתעסק עם אגד, לא עם משרד התחבורה. נכון, משרד התחבורה הוא זה שמממן את כל הקווים, נכון. אבל אגד אני מולם. ויקש מהם מסמך כתוב שיש לי פטור מתשלום. קיבל, שלח לי אותו. לכן, לגבי אגד רבותיי, מי שנסע באגד, והייתה תקלה במכשיר, לא חייב לשלם בנסיעה הבאה פעמיים. פטור לגמרי. הייתה תקלה, היו חייבים לתת שירות, גם חובת תשלום לא קיימת, וממילא זה פטור, ולא חייב לשלם פעם הבאה. זה אני מדבר על חברת אגד. שאר החברות, אפשר לפנות לפניות הציבור. בלי פנייה צריך לשלם. תודה רבה וכל טוב.